מאיפה באת? ממאה ה-18? והוא נמלא לו את כל הפיצה בחציל. ואתה גם מעצבן אותי. הנה, זה נקרא פיצת כביש. היי, אני לנה מיינארט, יש לי רק 14 דולר, וזה אומר שעוד מעט אני הולכת לפשוט רגל בפיצריה שלי. אבל איזה יופי שהגיע אליי לקוח חדש, או סליחה, לקוחה חדשה, כי רואים שזאת סבתא. והסבתא הזאת רוצה פיצה רק עם בצל. זהו, חוץ מזה שום דבר לא להוסיף. אוקיי, סבתא, אין בעיה. ושימו לייק לסרטון. מי שעוד לא שם את האגודל שלו, תעשו את זה עכשיו. ותודה רבה לכם. רק לפני זה אני הולכת להשקות את הצמח שלי. ומעניין מה הולך לגדול הפעם. שוב פעם חציל? אבל גידלתי אותו בפרקים הקודמים. טוב, סבתוש. רצית לקבל פיצה עם בצל? זה מה שאני הולכת להכין לך. רק בצק ורק בצל. היא ביקשה לא להוסיף לה שום דבר. אז למה שאני אוסיף לה? אם בן אדם בעצמו משוגע, אם בן אדם בעצמו רוצה לקבל רק בצל על הבצק שלו, אז שיקבל. למה לא? והיא גם ביקשה לא לחתוך לה את הפיצה, אז איך היא הולכת לאכול אותה? פשוט ככה? וחבל שהם לא אוכלים את הפיצות שלהם אצלי. ככה לפחות הייתי רואה מה היא עושה. כן, סבתוש, בבקשה, מה את אומרת? היא אומרת שזה בסדר, אבל כמעט שלא השאירה לי טיפים. וזה איש עסקים. כן, והוא אומר לי שאני באמת איש עסקים. אז אני יכול בבקשה להזמין חצי נקניקייה וחצי פטריות? אתה יכול להזמין מה שבא לך. אבל אני לא בטוחה שאני הולכת להכין לך את זה. כי אתה יודע מה, יש לי היום מצב רוח הפוך. אני לא רוצה לעשות את זה. אבל מהצד השני, אם אני לא הולכת לעבוד לפי הדרישות שלו, הוא לא הולך לשלם לי כסף. הוא יזרוק לי את הפיצה הזאת בפנים ולא יחזור לפיצריה שלי. זה גם לא בתוכניות שלי. אז ביקשת נקניקייה? יאללה, קיבלת נקניקייה. וכן, אני מזכירה, היא תמיד נראית כמו בשר טחון. רגע, הוא ביקש חצי פטריות. אז לא נשים לו נקניקייה על כל הפיצה, רק על חצי. טוב, אני אחסה את הנקניקייה הזאת בפטריות ואני מאוד מקווה שהוא לא ישים לב ששמתי לו יותר מדי. יאללה, כמעט מוכן. ותראו, זה כבר כמעט ערב, כמעט 17:00, והוא כבר מתחיל להתעצבן. אני לא אוהבת כשהלקוחות שלי מתעצבנים, משום מה זה לא כיף. לא יודעת, אולי מישהו מכם אוהב כשהם מתעצבנים עליו, אבל אני לא... רגע, רגע, 52% 50, זהו. הוא כבר לא הולך להשאיר לי טיפים. הסבלנות שלו נגמרת. ותקשיבו, אם אני פשוט משאירה כאן את הפיצה ולא נותנת לו אותה, מעניין, מתי הולכת להיגמר הסבלנות שלו והוא פשוט ישאיר לי את הפיצה הזאת וייצא? אז 30%, 29, נו, קח את הפיצה הזאת בעצמך. מה, אתה לא מסוגל לעשות את זה? מה, אתה רוצה שאני אתן לך אותה? נו יאללה, קח את הפיצה. אומייגאד, תראו, הוא ממש עצבני. טוב, מה הוא יעשה? מה אתה הולך לעשות, תגיד לי? 1% ו... 0%! אז לא קרה שום דבר. הוא אפילו לא הרביץ לי. טוב, אז קח את הפיצה שלך. מעניין. אז מה מעניין? מה מעניין אותך? אני צמחוני. אפשר בבקשה לקבל פיצה צמחונית? אין בעיה. זאת אומרת שתקבל רק בצק ורק רוטב. ומה אתם אומרים? נשים לו גם חציל אולי? יאללה, חציל נשמע טוב, כי לא סתם גידלנו אותו. יש לנו פה מלא חצילים, ורוב הסיכויים שהם לא הולכים להיגמר. אולי כדאי להוסיף לו עוד משהו כמו פטריות למשל? לא, אתם יודעים מה? אני לא הולכת לעשות את זה. הוא לא אמר לי מה הוא רוצה לשים על הפיצה שלו, אז יאללה, שיקבל את מה שהכנתי לו. כמובן צריכים לחתוך לו את הפיצה, אחרת הוא יצעק עליי, וגם לא ישאיר לי טיפים, ואני לא רוצה שזה יקרה. אז בבקשה, קח. זה לא בסדר, זה לא טעים, אז תני לי את הכסף שלי בחזרה. אתה גועל נפש, אתה יודע? יואו, אז תראו, עשיתי רק 3 דולר. לא הבנתי כשהלקוחות שלי עושים את זה. אז אתם יודעים מה? הם התחילו לעצבן אותי. כן, הלקוחות שלי. ואתה גם מעצבן אותי. זה בעצם המתחרה שלי, שעובד בפיצריה ממול. והוא אומר לי שאני הולכת להיכשל בטקס הפטריות. אין לי מושג מה זה הטקס הזה, ויש מצב גם שכל האנשים בעיר הזאת התחרפנו לגמרי. כי מי עושה טקס פטריות? אבל אתה יודע מה? אני אפילו לא אשתתף. ואתה יודע למה? כי היום אני רוצה להציק ללקוחות שלי. אז הגבר הזה אומר לי שהוא רוצה זיתים, בצל וגם פטריות. לחתוך לו את הפיצה ל4 חתיכות ולשים בתנור פעמיים. אין בעיה, אני אומרת לו. אבל זה לא מה שאני הולכת לעשות. התוכנית שלי שהוא לא יזרוק לי את הפיצה הזאת בפנים. כלומר, כי זה פשוט לא רווחי בשבילי. אבל אני לא רוצה לעמוד בדרישות של הלקוחות שלי.
נמאס לי, הם אף פעם לא מרוצים. אז יאללה, רצית זיתים? אז קיבלת חצילים. זה כמעט אותו דבר. ועל החצי השני, מה ביקשת לשים לך? פטריות. פטריות ובצל. ואתה יודע מה? זה אומר שאתה לא הולך לקבל אותם. כי מה שאתה תקבל זה פפרוני, אבל זה עולה הרבה. אז קיבלת רק 3 חתיכות, זהו. והוא גם ביקש לשים לו את הפיצה בתנור פעמיים? נראה לכם שזה מה שאני אעשה? ממש לא. כי אני אשים לו את הפיצה הזאת 4 פעמים. יו, היא כבר שרופה. אבל מה יהיה אחרי שאנחנו נעביר אותה כאן עוד פעם אחת? היא בכלל תצא שחורה אולי? עכשיו נראה. נו, צי, צי, צי כבר. והוא כבר התחיל להתעצבן. יו, היא שרופה לגמרי. רצית שאני אחתוך לך ל4? טוב, זה מה שאני אעשה לך, אין לי בעיה. ותגיד לי, עד כמה אתה מרוצה עכשיו? זה בסדר? מה אתה אומר? זה יצא ממש שרוף, אני לא אוכל את זה. תחזיר לי את הכסף. ואני רוצה בבקשה פיצה לבושה לגמרי. מה? אני רוצה פיצה עם הכל. מה? היא נתנה לי כמעט $20. יו, אז באמת כדאי לי לסיים עם ההזמנה שלה, למרות שיש לי מצב רוח הפוך. למרות שאני רוצה להציק ללקוחות שלי, אבל זאת הזדמנות לקבל $20 בבת אחת. אז איך נעשה לה את זה? כלומר, לשים את כל התוספות על כל הפיצה? או שפשוט שיהיו כאן כל הדברים האלו? למשל, חצי פפרוני, חצי נקניקייה, רבע פטריות, רבע זיתים, ועל הרבעים האלו אנחנו נשים את הירקות האלו. מה אתם אומרים? נראה לי שזאת אחת הפיצות הגרועות שהכנתי אי פעם. ותראו, יש לה עדיין סבלנות. ואני מאוד מקווה שהיא גם תישאר לך. כי אני רוצה לקבל כסף, ואני גם רוצה לקבל טיפים. ויאללה, נחתוך אותה ל6 חתיכות. וכמעט מוכן, זהו, היא כבר התחילה להתעצבן. לא צריך להתעצבן. היא אמרה לי שהיא לא הולכת לשלם על זה, אבל שמתי את כל התוספות שהיו לי. אז אני רוצה 2 פיצות, עם פטריות ועם בצל. אז זאת אומרת שתקבלי 2 פיצות, אבל בלי פטריות ובלי בצל. אבל מה אתם אומרים? כדאי להוסיף לה עוד משהו חוץ מהרוטב? יאללה, נעשה פס כזה של גבינה. ואתם יודעים מה? אנחנו כן הולכים לעשות לה פיצה עם פטריות ופיצה עם בצל. שינית את דעתי. אבל נכין את הפיצות האלו לפי העיצוב שלי. זהו, זאת היא כבר מוכנה. והשנייה תהיה עם בצל. הנה, אתם רואים? יפה מאוד. הנה, זה נקרא פיצת כביש. והיא ביקשה לחתוך לה את הפיצה לשתי חתיכות. כלומר, לשני חצאים. אין בעיה. הנה, את רואה? עכשיו תקבלי פיצות ומעניין. כמה כסף היא הולכת לשלם? היא לא הולכת לשלם לי כלום! היא פשוט השאירה אותי כאן בלי שום דבר! אני מאוד מקווה שהכל בסדר אצלך! אפשר בבקשה לקבל פיצה? וכמו שאתם זוכרים, הוא לא מתכוון לשלם לי עליה. אבל איך אני אכין לך פיצה אם יש לי רק $2? תגיד לי, חשבת על זה? מה, לא ראית כמה כסף יש לי? ובכלל, אני צריכה להשקות את הצמח שלי. כן, תראו, שוב פעם גידלתי חצילים. אבל כמה אפשר לגדל אותם? יש לי שם כבר ארגז ענק של חצילים. אבל קשה לי להשאיר אותו רעב. אז אתה יודע מה? אני כן הולכת להכין לך פיצה. ורק מה אני הולכת לשים לך? חצילים אולי? תראו! לשים חצילים זה לא עולה כסף. כי אני מגדלת אותם בעצמי. אז אם זה לא עולה כסף, בואו נמלא לו את כל הפיצה בחציל. ונקרא לה פי חציל. תקשיבו. אהבתי את המתכון הזה, אנחנו חייבים להכניס אותו לפיצריה שלנו. אנחנו חייבים להפוך את הפיצה הזאת למוצר הדגל. אז איך זה יצא? רגע, חשבתי שחצילים בחינם, אבל הסתבר שהם לא בחינם. הסתבר שבזבזתי על הפיצה הזאת עוד כמעט $3 מהכיס שלי. יואו, זה לא היה בתוכניות שלי. אבל תגיד לי, מה אתה חושב על זה? איך המתכון שלי? ממש השקעתי בפי חציל שלך. והוא אמר לי רק תודה רבה. אבל באמת רציתי לשמוע מה אתה חושב על זה. ורגע, זה שאין לי כסף בחשבון, כלומר שאני במינוס, וגם הפסדתי היום $20, זה לא אומר שפשטתי רגל? מה, באמת? זה כן אומר שפשטתי רגל! ועכשיו מציעים לי להתחיל את היום הזה מחדש. אחרת אני לא אוכל להמשיך לשחק, כי הפסדתי במשחק! יו, איזו פדיחה! תראו! עדיין אין לי חצילים כאן! ושוב פעם הגבר הזה הגיע להגיד לי שאני לא אצליח בטקס פטריות. קיצור, הכל התחיל מחדש. הבנתי. אבל לא ראיתי אותך בפעם שעברה. נראה לי שלא היית אצלי. אז היא רוצה 2 פיצות. פטריות ובצל.
ועכשיו אנחנו באמת לא הולכים להתעלל בלקוחות שלנו. נכין את מה שהם מבקשים. כי אחרת הם לא הולכים לשלם לי כסף, כמו שראיתם, התוכנית שלי לא עבדה. אם אתם עצבנים, אם אתם לא רוצים לעבוד, אם אתם לא רוצים לפרגן ללקוחות שלכם, זהו. המקום שלכם פושט רגל. יאללה, נשים לה גבינה, כדי שהיא לא תצעק עליי, על שתי הפיצות, ועל אחת מהפיצות אנחנו נשים בצל, ועל השנייה נשים פטריות. יואו, זה לא יצא יפה, אבל לא אכפת לי מהיופי שלה. עכשיו העיקר זה שלא יחזירו לי את הפיצות האלו. אני רוצה לקבל כסף, אני לא רוצה לפשוט רגל. אגב, למה עוד לא שמתי את הפיצה הזאת לתנור? אחת מהן כבר הייתה יכולה להיות אפויה. טוב, אבל זה כבר אפוי. יופי, 1, 2, 3, מוכן. ומה עם הפיצה השנייה? כמעט מוכן. איך חתכתי אותה? לא התכוונתי לעשות את זה. טוב, יאללה. עוד פיצה אחת. ותראו, הלקוחה הזאת היא די מרוצה, בבקשה. תראו, קיבלתי $3, והיא אומרת שיצא לי נפלא. ומי עוד רוצה לבוא לפה? אני גם לא זוכרת אותך. אז אני רוצה בבקשה פטריות וזיתים, זה ממש מגניב. ובבקשה, תחתכי אותה ל8 משולשים. אין בעיה. אז ביקשת 8 משולשים. עוד לא קיבלת, אבל תקבל, אל תדאג. יאללה, סיימתי עם הרוטב. כמעט, עוד לא סיימתי. הנה, יש פה קטם. ואני לא רוצה שהלקוחות שלי יתעצבנו עכשיו. אני רוצה שכולם יצאו מרוצים. ואגב, מה ביקשת לשים לך? פטריות וזיתים. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ונראה לי שתצא לך פיצה לא טעימה, אבל אני לא אשמה בזה. נראה לי שרק פטריות ורק זיתים, זה לא יהיה טעים, זה יהיה די דוחה. אבל תכלס, אתה משלם על זה, ואני גם מאוד מקווה שאתה לא תפסיק לשלם על זה. כלומר, שהוא לא יגיד לי שאני מעוניין להחזיר את הכסף שלי. יאללה. רגע, הוא ביקש לחתוך לו לא ל-6, הוא ביקש לחתוך לו ל-8. אז יאללה, ככה זה בסדר? אני מאוד מקווה שכן. אני צריכה להספיק, אחרת אני אקבל טיפ לא טוב! יופי, הספקתי בדקה ה-90, ראיתם? היי, מה העניינים? אני ממש אוהב ריח של בצל ופטריות. ובבקשה, תחתכי את הפיצה הזאת ל-8, רגע. זה בדיוק אותה הזמנה שהייתה לי לפני שנייה. ואגב, עוד לא השקעתי את הצמח הזה, הנה. עכשיו זה בסדר, עכשיו זה נראה כמו חציל. טוב, אין בעיה. אני יודעת להכין פיצות כאלה, כי כבר הכנתי אותן. ממש לא מזמן, לפני שנייה בערך. אתה יכול לשאול את הלקוח הקודם אם הוא היה מרוצה. ואם הוא יגיד לך שהוא לא היה מרוצה, אז אני ארביץ לו. ביקשת בצל ופטריות. אז תקבל עכשיו בצל ופטריות. רגע, זה לא היה בצל ופטריות אצל הלקוח הקודם. זה היו זיתים ופטריות. אז טוב, די דומה, אבל לא אותו דבר. זה לא נראה כזה יפה. אבל הכי חשוב שזה יצא טעים. ובצל ופטריות זה גם לא כזה טעים. כי תכלס, כל פיצה עם בצל לדעתי זה לא טעים. לא יודעת איך אתם, אבל אני חושבת שבצל זה אחד הירקות הכי לא טעימים שיש. יאללה, רצית 8 משולשים? קיבלת 8 משולשים. סבבה? כן! קיבלתי הרבה טיפים, ומי יהיה הלקוח הבא? מי? את? No pain, no gain. רגע, אבל מה היא רוצה? מה היא רוצה? אני לא יודעת מה לשים לה. היא אומרת שאין כאבים, אין בעיה. ורציתי לקחת את ההזמנה שלה כמה שיותר מהר, כי כבר ראיתי שכמעט 9 בערב. אז רגע, כנראה שהיא לא הספיקה להגיד לי מה היא רוצה בכלל. אבל מאז שכולם היום מזמינים פיצות עם פטריות, אני הולכת להכין לה פיצה עם פטריות. אולי היא רצתה להוסיף עוד משהו, אבל אני הולכת להוסיף רק פטריות. ואני גם מאוד מקווה שהיא תהיה מרוצה מזה. יאללה. סיימנו עם הפטריות, עכשיו נשאר רק להפות את הפיצה. ומה אתם אומרים? מה הסיכוי שהיא תזרוק לי את הפיצה הזאת בפנים? אני מאוד מקווה שהסיכוי הזה הוא לא כזה גבוה, אבל עכשיו נראה. הנה, את רואה? חתכתי לך אותה ל6 חתיכות. רגע! זרקתי את הפיצה הזאת בפח זבל! אומייגאד! אז מה שאני יכולה לעשות זה פשוט לוותר על ההזמנה הזאת. יואו! יאללה. אז נגיד שאנחנו פשוט נביא לה בצק, ואני מאוד מקווה שהיא לא תסתכל מה יש בקרטון. כלומר, שהיא תיקח את הפיצה שלה בלי לפתוח את הקרטון, שהיא לא תחזיר את הכסף, כי אני צריכה את הכסף הזה, אני באמת צריכה אותו, בבקשה. היא לקחה $20, היא אמרה שהיא לא הולכת לשלם על זה, אבל בעיקר היא התלוננה על זה שלא שמתי לה גבינה. והיא שוב פעם אתה שוב פעם רעב? יאללה, אין בעיה. בפעם שעברה ממש אהבת את הפיצה הזאת עם חצילים.
ותראו, עכשיו הם שוב פעם בחינם. יש לי 31 דולר, ולא משנה כמה חצילים אני שמה, זה עדיין נשאר אותו הסכום. הבנתי, כנראה שיש לי כמות החצילים שגידלתי, וזה באמת יוצא בחינם. ואם אני חורגת מהכמות הזאת? אני מתחילה לשלם כסף מהכיס שלי, אבל בינתיים התקציב שלי נשאר אותו דבר, אז הכל בסדר. הוא שוב פעם הולך לקבל פיצה מיוחדת, פיצה ייחודית, פי חציל. רק איך לחתוך לך אותה. תראו, המשחק חושב ששכחתי איך חותכים פיצות, אז הוא התחיל להראות לי. אבל אל תדאג, עוד לא איבדתי זיכרון. פשוט היה קשה לי להחליט מה בדיוק אני רוצה להכין לו, והוא מרוצה. ו... מה יהיה התקציר של היום הזה? אז בסוף, בסוף קיבלתי 13 דולר, זה יותר טוב ממה שהיה. כי לפחות אני לא בהפסד. אבל זה גם לא כזה הרבה. ויאללה, משמרת חדשה. והחציל שלי כמעט מוכן. שלום, אני רוצה בבקשה בצל ופטריות. חוץ מזה לא להוסיף שום דבר. אבל לפני שאני עוברת להזמנה שלך, אני חייבת להשקות את החצילים שלי. הנה, את רואה איזה יפים. איזה חצילים נפלאים יש לי, הנה, קיבלתי עוד 90 פרוסות וזה גם יהיה לי בחינם. ורגע, לפני שאנחנו עוברים לבשל פיצה, בואו נקבל גם יעלונים. אז קיבלתי עוד 2 על זה שנכנסתי למשחק. עכשיו אני צריכה גם להאיץ תנור, להכין 10 פיצות מושלמות, לסיים 4 קווסטים ולהרוויח 20 דולר בטיפ. הבנתי, זה לא יהיה קל. אבל מה בהישגים שלי? מה קיבלתי? הכנתי 50 פיצות, תודה רבה. הרווחתי 500 דולר. תודה, מרחתם גבינה על 50 פיצות, נכון? יש פה עוד משהו? לא. אבל אחרי שאני אסיים את המשמרת הזאת, אני אקבל עוד יעלום אחד, כי עשיתי 14 משמרות. יאללה, ועכשיו באמת אפשר להמשיך לבשל פיצות. היא ביקשה בצל ופטריות, וזאת אומרת שהיא גם הולכת לקבל בצל ופטריות. כי מהמשמרת הקודמת הבנתי שלא צריך להצבן את הלקוחות שלי. אחרת הם באמת לא הולכים לשלם לי, ויותר מזה, אני הולכת לבזבז עליהם את הכסף שלי, כי כל המוצרים האלו עולים לא מעט, ואם הלקוחות שלי מתעצבנים עליי, ומחזירים לי את הפיצה ומבקשים את הכסף שלהם בחזרה, זהו, זה שובר את העסק שלי, וזה לא בסדר. יאללה, שמים פטריה אחת על כל פרוסת בצל, יופי. וזה כמעט מוכן, רגע, מה קרה? למה כל כך עצבנית? יאללה. יעצתי את התנור. יופי. כמעט מוכן, כמעט מוכן, רגע, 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 יופי. הנה, 1, 2, 3, 52, 51, אני צריכה להספיק. לא, לא הספקתי, לא הספקתי! לא ביקשתי לשים רסק עגבניות? בדרך כלל הם אומרים במפורש שאני לא מעוניינת שתשימי לי רוטב. היא לא אמרה את זה. אז ממה היא מתעצבנת? אז לכי מפה, אני לא צריכה אותך כאן. והגבר הזה רוצה חצי פפרוני. וחצי נקניקייה ובלי גבינה. הנה, אתם רואים בן אדם נורמלי, אומר שהוא רוצה פיצה בלי גבינה. הוא לא רוצה שאני אקרא את המחשבות שלו. הוא אומר לי את זה בצורה ממש ברורה. והוא גם מבקש לשים לו את הפיצה הזאת פעמיים בתנור. אין בעיה. אז רצית חצי פפרוני, חצי נקניקייה, בלי גבינה. יופי. אז שמנו פיצה. הנה, אתם רואים, הוא לא אמר לי שאני לא רוצה שתשימי לי רסק עגבניות. הוא אמר לי את זה רק לגבי גבינה. אז יאללה, חצי פפרוני, 1, 2, 3, הנה עוד 3 פרוסות, ועל החצי השני אנחנו נשים נקניקייה. מוכן. והוא ביקש להעביר לו את הפיצה הזאת בתנור פעמיים. אז הנה, פעם אחת, והנה עוד פעם. עכשיו זה יהיה מוכן, ואתם רואים עד כמה הוא סבלני? אחלה לקוח, אחלה גבר. הנה, 1, 2, 3, מוכן. מה אתה אומר? יצא טעים? 10 מתוך 10! זהו, זה מה שאומר לתת הזמנה טובה. רגע. רגע! מאיפה באת? ממאה ה-18? אז אני רוצה בבקשה פיצה עם סלמי. כלומר, אתה מתכוון לפפרוני? אין בעיה. וכאילו, לשים לך את כל מה שצריך. כלומר, גם את הרוטב, גם את הגבינה, כן? אין בעיה. עכשיו תהיה בהלם מאיזו פיצה אתה תקבל. כי אצלכם במאה ה-18 אין פיצות כאלה. אני בטוחה בזה ב-100%. ובמיוחד באוסטריה, כי זה אוכל איטלקי, ונראה לי שהגבר הזה הוא מוצרט, בכבודו בעצמו. איך הוא הגיע אליי? אין לי מושג. אולי הוא ישתמש במכונת זמן. כמובן, יש מצב שזה גם פשוט בן אדם רגיל שיתחפש למוצרט. גם יכול להיות. אבל יאללה, בכל זאת אני הולכת להפתיע אותו בפיצה הזאת. אתה מרוצה? ועוד איך! ראיתם כמה טיפים הוא השאיר לי? ומי יהיה עכשיו? מי יהיה הלקוח הבא? אתה? אז אני רוצה בבקשה חצי נקניקייה ובצל. וחצי זיתים ופטריות. אוקיי, אין בעיה.
אז לפני הכל, כרגיל, אני חייבת לשים לו רוטב וגבינה, ואחרי זה אנחנו נעבור לתוספות. זהו, עם הרוטב סיימנו, עם הגבינה כמעט סיימנו, יצא לך טעים ועוד איך. אז חצי נקניקייה וחצי בצל. יאללה, נתחיל מהחצי הזה. מה זה? מי שם נקניקייה ככה? אז 3, 3 ו-3. עכשיו נשאר רק להוסיף לפה בצל, שוב פעם 9 פרוסות, וגם זיתים ופטריות. יאללה, מקווה שיצא לך טעים, כי חשוב לי שיצא לך טעים. אני רוצה לקבל טיפים וכמה שיותר. יאללה, נשאר רק להעביר גם את הפיצה הזאת. 57, 56, 55. אני צריכה להימהר, הנה, חתכתי 1, 2, 3. זהו, לא הספקתי. כבר התחיל להתעצבן קצת. לא בהרבה, בכל זאת קיבלתי טיפים, אבל יכולתי לקבל יותר, כי באמת יצא לי פיצה נפלאת. אז זה מה שעשיתי היום, 17 דולר. אבל תקשיבו, זה באמת היה יום לא רע. עמדתי בכל הדרישות שלהם, הכנתי אחלה פיצות, קיבלתי מלא טיפים, אבל למרות שהייתה לי משמרת טובה, אין לי מספיק כסף כדי לקנות את התוספת האחרונה. טלפל חריף. וזה אומר שאני צריכה להמשיך לעבוד. אבל נעשה את זה בפרק הבא. ובינתיים תצפו בסרטונים האלו, תירשמו לערוץ, וניפגש איתכם ממש בקרוב. ביי ביי.